לכולם. אוקיי, בואו נתחיל. דבר ראשון, מי שלא מכיר אותי, ליאור לוסטיג. אני עוסק במולטי-פמילי, המנהל של הפורום. יש לי תואר שני במערכות מידע בניו יורק. אוקיי, אני רוצה שנסכם. עבר לנו חודש מטורף בפורום, אני לא יודע אם אתם קלטתם את זה, אבל כל כך הרבה דברים קרו בפורום המדהים הזה, שלמעשה קם גם בעזרה גדולה של עידו, שהצטרף בתור מנהל, ולמעשה הפורום הזה הוא כל אחד ואחת מכם, כמו שאתם יודעים, יזמי השבוע שלנו, וכל אחד מכם שמשתף, פשוט הפכו את הפורום הזה למשהו שלא נראה. אז בואו נראה מה היה לנו. דבר ראשון, 420 איש סיימו קורסים בנדלנפדיה. אוקיי, אתם קולטים את זה? זה יותר מהאוואר. אין דברים כאלה. 280 משתמשים חדשים בחודש האחרון. עכשיו, פה משהו שאני רוצה לדבר איתו עליכם. אתם רואים? יש פה 10,000 פוסטים, קומנטים וריאקשן. ריאקשן זה לייקים וכולי. יש לנו ירידה של 14%. אני מבקש לתקן את זה לדבית הבאה. נתנה לי להתעסק איתכם, תראו מה קורה פה. מי שלא משתף, היום אתם תשליכו. אוקיי, אז מבזק ספורט, אתם מכירים את המבזק ספורט שלנו? בואו נראה מי הכוכבי פורום, אני רוצה שתריעו לכל אחד ואחד מהם. אלברט חדד, נאמבר 1. נאמבר חלוביץ', היא התחילה בתור גמדה, שמה כמה פוסטים, ופשוט לא יאומן. אתם רואים? לכל אחד יש הזדמנות שווה בפורום שלנו. דאסי לייבל, יזמית השבוע. יום מלבן. יום שקלתי. רק אולי שמצערנו, אמא שלה נפטרה, חלק מהמשפחה, כולם לבוא לשבעה, כן? איזי אלון. איזי אלון הוא בנסיעת עסקים, הוא היה עוד מעט לבוא. אורקיצ'ינה, היזמית שלנו. וגם מזה כל. רבי, את שירת. כולכם מקבלים הנחה למיטה חובה. זה מקום בגן עדן של נדנת. אוקיי, זה הפוסטים המובילים שהיו לנו. אז תתעלמו ממני, אני לא חושב. יש לנו את דניאל ומיכאל ועמיקם וטל אברהם ודסי. כל הכבוד לכם. אוקיי. סטטיסטיקות, תראו את המספרים, עפים לשמיים, כל הכבוד, תמשיכו לשתף. אוקיי, אז מי היו, אני רוצה לסכם את החודש הזה, ינואר, פברואר. מי היו יזמי השבוע שלנו? תריעו לכולם, כל הכבוד לכל אחד. דניאל דן, ואור קיצ'ין, ומיכאל זלקין, ודסי לייבל, וטל אברהם, וגלעד עוז, וגלעד עוז יבוא השבוע, ויריב גולן יבוא השבוע אחרי זה. ונועם יבוא אחרי זה. בזכותכם הפורום הזה קיים. כל הכבוד לכל אחד ואחד מכם. בזכות התוכן המדהים שאתם משתפים. אוקיי. נדלנפדיה. כל אחד יכול לבוא וליהנות מהאנציקלופדיה המעולה שלנו. אוקיי, שנוצרת על ידכם. אוקיי, זה התלמידים המצטיינים. כל אלה זה תלמידים שסיימו קורסים אצלנו. כל הכבוד לכל אחד ואחד. אוקיי, זה הנושאים שהכי הרבה אנשים בחרו ללמוד. אוקיי, תיכנסו לנדלנפדיה, תלמדו את הכל, יש מבחן, ניתה פבא. אוקיי, בזכות הפורום השיתופי שלנו, מצאנו את דילבר, ואתם הצעתם את השם, את הכל, כל הכבוד לכם. אוקיי, אתם רואים פה? בהמשך הפוסט הקודם, נשמח לשמוע הצעות לעדכון הסלוגן של הלוגו. מתן הירשון הביא לנו את הסלוגן, זה הפורום שלכם. משתפים, לומדים, בונים עתיד, כל הכבוד. אתם זוכרים איך התחלנו? התקדמנו קצת. אוקיי, זה היה גם התחלה, הכל בזכותכם, שיתופים שלכם, דיבר החמוד, תצטלמו איתו. אוקיי, אז מה חדש, מה התחדש בחודש האחרון? הצגנו לכם את זירת הנכסים. אתם יכולים לפרסם נכסים, נכסים איכותיים שלכם בתור יזמים, שאתם מוסיפים להם מדד השוואתי וניתוח אזור וכולי. אנחנו רוצים, אין טעם למחזר דברים שכבר קיימים, אנחנו רוצים להיות שונים מכולם.
אנחנו רוצים לתת ערך למשקיעים. אוקיי, אז הקמתי מערך שאתם ממלאים תופס, והתופס הזה מייצר תבנית אחידה שהמשקיע יכול לבוא ולהשוות בין ההשקעות השונות בקלות. אוקיי. זה דוגמה, אתם רואים פה של אלברט שהוא העלה עסקה, זה עדיין בעבודה פה לשפר, יש כמה דברים שלא עובדים הכי טוב, ואחרי המיטאפ אני אעבוד על זה, מדינה, עיר, שכונה, כל הדברים האלה, אבל אתם יכולים לראות שהפורמט הוא הרבה יותר ברור מאשר סתם לדבוק טקסט שיש הרבה בקבוצות אחרות שמפרסמים פרטים, הכל בפורמט אחיד, המשקיע בא, רואה בדיוק את הנתונים של הנכס, מדד על האזור, מדד השוואתי של נכסים דומים, ותמיד הוא יכול לשאול שאלות וליצור דיון על כל נכס. כל נכס הופך לדיון. אוקיי? ובנוסף הנכסים האלה, זה התופס, אתם נכנסים לתופס, ממלאים את הפרטים על הנכס, אתם לא צריכים להתעסק עם תבנית בכלל, אתם מקבלים במייל, תבנית מוכנה, מדביקים אותה. אחרי זה אתם יכולים גם להדביק אותה באתר, אתם רואים פה, אתם פותחים פרופיל בזירת הנכסים באתר, אתם מעלים את הנכסים לשם, ניתן למצוא אותם באמצעות מפה בכל רחבי ארצות הברית, יכולים לפנות אליכם ישירות לנכס על ידי תופס, מגיע אליכם ישירות למייל, אנחנו פה בשביל לעזור לכם. יש לכם נכסים טובים, תפרסמו אותם, ובנוסף כל מי שנרשם לניוזלטר של זירת הנכסים, מקבל את המיילים שלכם ישר כל שבוע למייל שלו. תנצלו את זה. אוקיי, אתם רואים פה פרופיל, יש לכם, ברגע שאתם פותחים פרופיל של יזם באתר, יש לכם פה נכסים שלי, הוספת נכס וכולי, ניהול של כל הנכסים באתר. תנצלו את מה שהפורום מספק לכם. אוקיי, מה עוד היה לנו? אתר אינטרנט, לפני חודש לא היה אתר אינטרנט, אתם יודעים את זה? עכשיו יש אתר, אתם יכולים להיכנס, לראות את כל הפוסטים מכל המנזירה, מהאתר, לשתף, לכתוב תגובות, לקבל במייל, כמו שאמרנו. ניוזלטר, מי שלא נרשם לניוזלטר, פורמט נקי, כל הפוסטים העיקריים במהלך השבוע, אליכם למייל פעם בשבוע, מוזמנים להירשם. אוקיי. מדריך החברות והיזמים, כל אחד יכול לבוא ולהוסיף את החברה שלו לאתר, לוגו, תוכן, אוקיי, נכנסים מאוד פשוט, נרשמים לאתר, אוקיי, יכולים עם הפייסבוק, תבחרו פרופיל של מוכר, יש לכם את כל המערך הזה, הוספת חברה או יזם. מכניסים, שם החברה, כתובת, אחר כך אתם מופיעים במפה, הסבר קצר עליכם, לוגו, המתנה לאישור, וזהו, ואתם באתר. אוקיי? והבטחתי שזה יהיה קצר, שתפו את הפורום שלנו. כמה שיותר תשתפו, יותר יזמים, יותר משקיעים פוטנציאליים. אם אתם יזמים, יותר משקיעים פוטנציאליים יתפספו, יהיה לכם יותר לקוחות. יתפספו עוד יזמים, יהיה לנו עוד פוסטים של ערך, עוד ענקים. זה הכל בזכותכם. תצטלמו עם הביבר החמוד שלנו, תשתפו, וגם תוכלו לקבל כרטיס חינם פעם הבאה. אז זהו, אני ליאור, שמח מאוד להיות איתכם, מקווה שתהנו.